פרק 2 בסדרת ליל הסדר. אני ממשיך לשבור את הראש עם מתכוני ליל הסדר, ואתם ממשיכים לשתף ולהפיץ. זה ההסכם שלנו. והפעם קבלו את הקציצות שיגנבו את ההצגה בשולחן שלכם. מנה שמתאימה גם למי שלא אוכל קטניות, וכמובן טבעונית. קציצות מפטריות ואגוזי מלך, בתבשיל תנזיה מרוקאי של פירות יבשים, פקן וסילן. תקשיבו, התבשיל הזה הוא עונג צרוף. השילוב בין המליחות של הפטריות בקציצה לבין המתיקות של התבשיל זה משהו שאי אפשר להסביר במילים. אז תשמרו את המתכון הזה, תכינו בליל הסדר, תצלמו ותתייגו אותי בסטורי. אני רוצה את הסטורי שלי מלא בתמונות שלכם. זו השמחה שלי בחג הזה. המתכון המלא כאן למטה. נתראה מחר עם עוד מתכון הצגה לליל הסדר. שיהיה בהצלחה ובתיאבון.